היי. ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אז אני עכשיו בדרך לאבן יהודה, לטקס נבחרי ערוץ הילדים. סתם לא. זוכרים שפעם זה היה? כן. וואו. לא, אני בדרך לטקס של ישראל בידור. יש איתי אורחים נחמדים באוטו. כמובן הבעל והאישה שלנו, אור ודידי. הגענו, וואי כמה גלשנים. וואי, השקיעו כאן, שמו שטיח אדום. יואו, מהמם כאן. וואי, איזה יפה כאן, ממש אולם חתונות. זוג השנה שלנו, קבלו את ברוש, איזו יפה, וואו. אחראית על עמדת הטיק טוק. בואי תראי לנו את העמדה. אבל זה כמו שצריך, כאילו באמת. מכירים אותי, אני... בר משקיעה, בר עושה טיק טוק כאילו זה סרט. אז במקום בדרך כלל איך עושים טיק טוק? איך מצלמים טיק טוק? מאיפה? משתמשים בפלאפון, לא? אוקיי, אז אנחנו לא משתמשים בטלפון, אנחנו משתמשים במצלמה. אוקיי, הנה מצלמה מכוונת. שמתי אותה על הצד. יואו. ויש לנו מוניטור שאנחנו רואים בכל רגע נתון מה רואים במצלמה. מה, ממש השקעתם גם מוניטור, גם מצלמה, כל זה בשביל טיק טוק, יש כאן תאורה. יש כאן כאילו את העמדה הזאת, וואו, מושקע. הנה, עכשיו מאחורי הקלעים של הטיק טוק. וואי, איזה מגניב שזה זז ככה? זה פוגע בך, ואז מישהו יכול לעמוד. יואו, זה בטח עושה סחרחורת אבל. קבלו את הלבוש המהמם שלה. מאיפה זה? וואו. אה, זה מאורן גל. איזה עמדה יפה זאת. קבלו מכונית ככה סתם. באמצע שום מקום. הוא אוכל. טוב, מה בא לי לאכול? ארוחת בוקר, אולי אני אקח שקשוקה? ושמתי לעצמי שקשוקה עם ירקות. תודה. בצעבון, עלי גפן. אוהבת? אוהבים עלי גפן? אני יודעת שיש מלא שסונים, אני מתה על זה. וואו. תודה. וואה. וואי, זה נראה טוב. מה בא לי? רגע. מצאתי מקום שליטרלי אף אחד לא יושב בו. שם יש את החופה. טן טן טרן. טן טן טרן. וואו, מהמם. אני חייבת להגיד שאני אף פעם לא דמיינתי את החתונה שלי, אבל לאחרונה התחלתי לראות פעם ראשונה חתונה ממבט ראשון, ופתאום זה כזה עושה לי חשק גם להיות בשמלת כלה ולהתחתן וכזה, אתם יודעים, להיות בחופה וזה, אבל אני עוד לא שם. זה מצחיק שתוכנית ריאליטי גרמה לי לרצות את זה. מעניין אותי לשמוע אם אי פעם דמיינתם את החתונה שלכם. אני אראה לכם את הלבוש שלי. נעליים נייק, ג'ינס פול אנד בר, חגורה שיעין, פאוץ' אדידס, החולצה משיעין, גנבתי לניקיטה, הוא בחר את זה, אם אתם זוכרים, באחד הוולוגים. זה חמוד, יש איזה דובונים. וואלה, אני עפה על הלבוש הזה. אני חייבת להגיד שבאירועים כאלה אני תמיד מרגישה לא קשורה וקצת בודדה אם אני לא מוצאת את החברים שלי. בגלל זה אם אני הולכת לאיזשהו אירוע, אז אני בודקת לפני אם חברים שלי גם יגיעו, ואם הם לא מגיעים, אז אני לא באה. לא יודעת, אני מעדיפה כזה להיות עם חברים ולא לבד. ויש כאן כאילו מלא זמרים ושחקנים ויוצרי תוכן ומלא אנשים שאני לא מכירה. כאילו, וגם אנשים שאני מאוד אוהבת, ואני רואה אותם כל הזמן על המסך. אבל עכשיו אני כזה מתביישת, ולא נעים לי להציג את עצמי, או לא נעים לי להתחיל לפתח שיחה, כי אני ממש מתביישת. גם לכם זה קורה שיש לכם כאילו חרדות חברתיות. פרטיות ואתם לא יודעים מה להגיד, מה לעשות, עם מי לדבר, איך כאילו אנשים יקבלו אתכם. וכן, בגלל זה אני די מתבודדת עכשיו ואני מסתכלת לצדדים, מחפשת אם אני מזהה מישהו, ואנשים בטח רואים אותי מחזיקה את המצלמה והם כזה, מה, למה את מדברת לעצמך? טוב, אני ממש מתפדחת עכשיו. נבו שלנו, מנחה היום! איזה מלך.
נבוא בפעולה. כאן הם עושים רעיונות מאחורי הקלעים, יש כאן מלא צוות. אוי, רוצה לספר? כן. אוקיי, בוא נספר את הסיפור. אני באמת צופה בוולוגים. אז אוקיי, מתי נפגשנו? עכשיו. לא, אוקיי, מי שלא יודע, עדן דניאל גבאי, פגשתי אותו עוד הרבה לפני שהוא היה טיקטוקר ממש מצליח. נכון, לקחתי ממש, תקשיבו, זה ברמה כזאת שאני, לינור היא ידידה שלי, היינו צופים בוולוגים שלה, וראיתי אותה בקלון ואמרתי, אני חייב לצלם לינור, והיא אכלה בדיוק מקדונלדס, ואז באתי לה, ואמרתי, אפשר תמונה, והיא נבהלה, עשתה לי כזה, כן, בטח, הייתה ממש חדה והצטלמנו, ואז אחרי שהתחילה לעקוב אחריה, אמרתי לה, הצטלמתי איתך פעם. לפני איזה 3 שנים? כן. מטורף ממש. ואז הוא שלח לי את התמונה שהצטלמנו פעם ואני כזה אומייגאד, איך נראיתי? אמרתי לי אין מצב ואמרתי לה, תקשיבי, אני צופה בך, אני צופה בוולוגים. כן, אתה נראית בייבי, היית בצבא? הייתי, כן. כן, הוא היה חייל אז. בצבא והייתי בארון. וואו! יו, זה מדהים. מטורף ממש. שתבינו כאילו איך כאילו הכל הגלגל מסתובב, איך אומרים? כן, סגירת מעגל. הנה אוביק, טיקטוקר השנה. כן, הם הצוחים. וואו, מטורף. מה זה לבלוג? כן. יש לך משהו להגיד לבלוג? תודה רבה. תודה רבה שהביאנו עד הלום. וואי, זה הקיר הכי יפה מכאן. זה פרחים אמיתיים? אה, לא. מזויף. וואי, איזה סמלה מושלמת אור לובשת. יו, היא נראית כמו נסיכה ככה. תראו את הלבוש שלו, וואו. באמת מראיתי. יאללה, אור עושה קסם. יש לנו פה חפיסת קלפים רגילה לגמרי, שימו לב. תביא את החפיסה, תגידי שנגעתי בזה, עניינים. הוא בטח יעבוד עליה. תבחרי קלף אחד ואל תראי לי אותו. פחת אותו, אוקיי. תראי לקהל שלך את הקלף. הופה! תתקרבי אליהם ותרשמי את השם שלך על הקלף, אוקיי? אין מצב, הוא מחרטט אותה. אימאלה! מה? מה? ידעתי שהוא מחרטט, ידעתי! אימאלה, איך הם נבלו? יואו! זה היה לי צפוי מההתחלה. שבת שלום! איזה מלכה! ומה זכית? הסטורי הכי מעניין! יואו! תראו את הזוכה שלנו! שעת נעילה! יאללה, תגלוש! וואי, איזה מגניב! זה כמו בניקולודיון שהם זכו בגלשנים. תסתכלו מקודם, אז הם עשו כאן פאנל ודיברו, כל זה בלייב, וממש כאן רשום להם את כל הטקסט, כל מה שהם היו צריכים להגיד. הנה סדרת השנה. איזה מגניב! יאללה, נכנסים! בוא ניכנס! וואו! טוב, יצא
יצאתי החוצה מהטקס כי הייתי חייבת לנשום אוויר. הטקס ממש יפה, וואלה השקיעו. אגב, הייתי מועמדת בשתי קטגוריות, קטגוריה של היוטיוברית של השנה וקטגוריה של היוצרת תוכן של השנה, והאמת שהייתי בהלם. אף אחד לא אמר לי איזה כלום, כאילו לא ציפיתי לזה, ופתאום אנשים כזה שולחים לי, הצבענו לך, ואני כזה תודה, וואלה, לא ידעתי את זה בכלל. והאמת שלא ביקשתי שיצביעו לי באף מקום. אני אגיד לכם את האמת למה לא ביקשתי, אני ידעתי שאני לא אזכה, אין לי כוח לתחרויות כאלה. אני חושבת שלכולם מגיע לזכות, ואם אני אזכה ואם לא, זה לא אומר שאני טובה או שאני לא טובה. אני חושבת שהפרס לא מוכיח אם אתה באמת טוב או לא. וואלה, לא היה לי כוח להתחיל לבקש מהאנשים שיצביעו לי. בכללי אני לא אוהבת תחרות, אני לא בן אדם תחרותי, כאילו מי שרוצה להצביע לי שיצביע לי, מי שלא רוצה אז שלא, שכל אחד יעשה מה שבא לו, ולא בא לי להתחנן מאנשים שיצביעו לי. שלא תבינו לא נכון, אני מאוד מעריכה את זה שאני מועמדת, אתם מבינים למה אני מתכוונת? וגם בלי קשר, אני תמיד כזה לא מאמינה בעצמי שיש לי סיכוי. גם כשהייתי מועמדת בעבר בכל מיני תחרויות וטקסים, אז לא באמת האמנתי שיש לי סיכוי, שזה משהו שאני צריכה לעבוד על עצמי בקטע של יותר להאמין בעצמי ופחות לחשוש, פשוט כי אני תמיד רואה מי עוד מועמד ביחד איתי ואני אומרת וואו, הם מדהימים, כאילו בדוק הם יזכו, הם כל כך טובים. זה משהו שאני צריכה לעבוד על עצמי ולהבין שאני גם שווה בדיוק כמו שאחרים שווים. שווה כאילו, וואי, אני נהיית ממש עמוקה בוולוג הזה. אני אומרת לכם דברים שאני לא ממש מדברת עליהם, אבל למה לא? בוא נפתח, כי זאת ההזדמנות. אני מרגישה שכולם מסתכלים עליי. לא, אף אחד לא באמת מסתכל עליי, אני סתם פרנואידית כל הזמן. נראה לי סטטיק ובנאל מופיעים עכשיו. טוב, אני נכנסת. טוב, אז תודה לסטטיק ובנאל. אנחנו אוהבות אתכם ומאחלות לכם באמת בריאות, שתמשיכו להצליח. מסתבר שפספסתי את ההופעה של רן דנקר. איזה חתיך. טוב, אז אנחנו ביום שאחרי. אני וניקיטה עכשיו בדרך לחיסון השלישי. שים צד עיניו בדרך לניצחון. הגענו, אנחנו מחכים בתור. ניקיטה פוחד ממחטים, אבל הוא גיבור. זהו, כל הכבוד, סיימת. סיימנו את החיסון, והאמת שלא הרגשתי את זה בכלל, כאילו גם ניקיטה, או שהיא ממש עדינה, או שפשוט לא יודעת. טוב, אז אנחנו כמה ימים אחרי. לגבי תופעות לוואי של אחרי החיסון השלישי, לי אישית יום אחרי זה ממש כאבה לי היד, כאילו ברמות. הרגשתי ממש עייפה, כאילו לא ישנתי בקטע כזה. גם הגוף שלי היה מאוד עייף, והרגשתי קצת שהשרירים שלי תפוסים. לא הייתי אומרת שכאב לי הראש, אבל היו לי לחצים בראש. זה היה ככה רק ליום אחד. היום נגיד אני יכולה להגיד לכם שאני מרגישה מעולה. מה שכן, עכשיו יש לי כאב מוזר בבית צ'כי. כאילו עשיתי חיסון בבית צ'כי. מה איתך? איך היה לך? אחרי שהורדתי את הזנב, אז בכלל נהיה טוב. כן, ניקיטה, בסדר, זה לא הפך אותך לארנב. סתם, סך הכל היה סבבה, כאילו גאווה היה טיפה, וזהו. כן, אצל ניקיטה זה לא ישפיע עליו. ואנחנו עכשיו בדרך למשפחה שלי לחגוג את ראש השנה ביחד, ובהזדמנות זאת אנחנו רוצים לאחל לכם שנה טובה ומתוקה. אכלנו להם כבר. לא, זה היה בסטורי. עכשיו אנחנו מאחלים גם בוולוג שתגשימו את כל החלומות שלכם, כל האיחולים הטובים שאתם רוצים שיקרו לכם, אמן וזה יקרה. אגב, ספרו לי איפה חגגתם את ראש השנה, כאילו, עם מי? ואיך עבר עליכם החג? מה אכלתם? אני מתה לאכול גפילטה פיש. אהבת חיי, אתה אוהב? סבבה. וואו. לא עכשיו מתלהב מדי, יכול לאכול. מי כאן אוהב גפילטה? הנהג שלנו נוהג בבטחה, ואנחנו בדרך למשפחה. ראית איזה חרוז? יפה מאוד, החרוזים שלה עד סוף הדרך. תשמרי אותם לסוף הדרך למשפחה, אחר כך תספרי. ניקיטה טוען שאני לא מצחיקה.
חכה חכה. אז הגעתי הביתה וקבלו את איחוד משפחת מצוב ותראו לנו את הלבוש. אז ענבל נראית כמו ברץ מכף רגל ועד ראש, סיוון נראית גם כמו ברץ, ויעל נראית כמו ברץ. היא נראית כמו מחור שהולך לים. מה חשבת שאני אגיד? ברבי? I'm a surfer. surfer ברץ. יש לה לוק הזה של אחת שגולשת. זה מה שאני לובשת לערב חג. תעצמו עיניים. רגע, סתובבו לצד הזה ביוק. הבאתי להן מתנה לראש השנה. זאת המתנה, כל אחת מקבלת אחד כזה. בבקשה, סתובבו! איזה חמודים! וואי, הם פיצים! יואו, דומה לשואלבי, זוטופיה! תמיד אהבתי את כל פופנדה. הבאתי לה פנדה, לה הבאתי שואל, כי אם בא לי כמו שואל. שואל זה ידוע כארמומי. ואתם יודעים שאני מתה על פילים, זה הולך לסיוון. זה פגשתי שואל מתוקה בצבא, מיליון שואלים. מי לא פגש שואל בצבא? כולם איך הוא היה ארמומי? וואי, אני לא יכולה שכולן מדברות ביחד, אני לא מצליחה להבין מה ארמומי. איך הוא היה ארמומי? הוא עבד עליי שרוצה לרוץ אחריי, ואז הוא לא עשה את זה, ואז הוא עשה את זה. קיצר, אהבתם את המתנה? כן, חמוד ממש. אוכי יפה. מה הבאתם לי? ביי. אלם, אני הבאתי לדואר. אני רוצה נשיקה מכל אחת, משהו שבחיים לא הבאתן לי כשהייתן ילדות. בואו הנה, היי חצופות, בואו הנה. יעל וסיוון, לא פייר. טוב, ארוחת חג מוכנה, השולחן ערוך ומזומן. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהחיינו וקיימנו וקיימנו לזמן הזה. אמן. אני יותר גדולה ממך. בבקשה, אני לפני ניקיטה, אני יותר גדולה ממנו בחצי שנה. עכשיו לענבל. בבקשה, סיסטר. זה תירוש. אמן. בא בחמוד. אבא? תראי איך הוא חותך את זה. הלאה. בוא נראה. עכשיו כל אחד לוקח חתיכה. וואו, הוא באמת חמוד. יאללה, תפוח בדבש. מה אתם מעדיפים, תפוח אדום או ירוק? בניפה תפוח ירוק. קורה בדרך כלל שלוקחים. אבל עדיין תפוח. אני אדום, בדיוק כזה. ומה אתם, אלה שצופים בבלוג הזה? קבלו, אני עושה ASMR של תפוח. רגע, יש עוד ברוכה? מאמי, צ'אי לך. אבל לא טבלתי. לא, לא עושים ככה. בואי אני אעשה לך. יאללה. ימי, תפוח בדבש. וואו. בגאבון נשמה, מוקבנג, גפילטה פיש, מה שחיכיתי לו. טוב, אני עכשיו אוכלת בתאבון, מנה שנייה, מרק עם קרפלח, מנה שלישית, אני התפוצצתי, מנה שלישית ואחרונה. תחזיקי, זה הוולוג שלך, זהו. אמא השתלטה לי על הוולוג. אני מאחלת לכם חג שמח. אבל חזק, לא שומעים אותך. אני מאחלת לכם חג שמח. שנה טובה, טעימה. זהו, האמת היא שאני קצת עסוקה. אני לא יכולה לגלות לכם במה. זה פרויקט מאוד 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 חשוב. נו, אז תגלי לנו. אני אגלה לכם בבלוג הבא. מה, הוציאה ספר? עוד ספר? לא, זה לא זה. אתם יודעים שאימא שלי סופרת והיא הוציאה כמה ספרים? סופרת, כמה עלים, משהו בחצר. איזה ספר מכל מה שכתבת את הכי אוהבת? אני הכי אוהבת את במסלול ילדותה שכתבת. גם אני, אבל גם זה הספר הכי טוב שהיא כתבה שקראתי. אבל גם את הספר השני, מולה וחומסה. גם ספר מדהים. לא קראת, אבל הוא כתוב הרבה יותר טוב. אבל אני אקרא. ואני רוצה להראות לכם את הדגים המופלאים שהבנות הכינו כשהן היו קטנות. כאן יש תיבת דואר, אפשר לשים פתקים, אני תמיד שמה פתקים. הנה ציור שאחת הבנות ציירה. ענבל. זהו, אם אתם קצת מתעניינים בספרות, תיכנסו לפודקאסט שלי, יש לי ערוץ. נכון, יש לי אמא שלי ערוץ, למי שלא יודע. איך קוראים לך? אופרה. זהו, אופרה? לא, קוראים לה ערוץ על הספרות ועל החיים, עם דוקטור אופרה מצוב כהן. אני אעשה לכם קישור, לכו תרשמו אליה, וזה מאוד מעניין מי שרוצה ללמוד ולהשכיל בספרות. מדי פעם יש כמה בדיחות, לא בדיחות, אלא אני, אם יש איזו תקלה עם הצילום או עם ההקלטה, או למשל אני, הגרון התייבש לי ואני משתעלת ואני לא יודעת לערוך, אז אני אומרת איזשהו משפט, אבל סיוון כבר תערוך לי את הבאים. ביי! אני הולכת הביתה. נשאר לך את האודם שלי על הפנים. בכל זאת, אוקיי. השארתי לך סימן. רואים את הסימן? סליחה. לא, לא רואים את הסימן, רואים את השומן. יודעות מה אומרים בסוף?
מקווה שנהנתי. תפעילו את הפעמון, תנו לייק, תרשמו לערוץ, תגיבו למטה, חתולים מזמרים. אוקיי. ואם אתם רוצים שנארח את יעל בסדרה שלי ושל סיוון, אז תכתבו לנו. יעל, את רוצה להתארח? לא אכפת לנו, נכריח אותך. נשלם לך, אל תדאגי. נשלם. פינת הדבר הטוב הפעם של רוני יעקובוביץ'. הדבר הטוב שקרה לי היום זה שעליתי לתיכון. וואו, מזל טוב. אגב, הפרק הבא שלנו, שזה הפרק השלישי בסדרה שלנו, זה על תיכון, ממש כאילו דיברנו על תיכון, חפרנו, שפכנו את התה, ו... מה, זה נקי? זה נקי עולם. לא, זה ביטוי. זה יביא נמלים, זה יביא נמלים. זה לא באמת, זה בצחוק. צחקתי. בוא, אוקיי. מה הופך עליה? באמת, שפכנו תה. בכל מקרה, אז אני אשים לכם קישור של הפרק הזה שדיברנו על התיכון. לכו לראות, סופר מעניין. אם הגעתם מהוולוג, תכתבו בסרטון, הגענו מהוולוג, אני אסמן לכם לבבות. אל תשכחו ל... לתת כיף. לך? לחייך. יפה. דין. אני עוזבת אתכם עכשיו. אני הולכת, ביי. מה? זהו? כן. טוב, ביי. ביוש. כזה הולכת לחתוך את כל הקטע הזה. לא, אני הולכת להשאיר את זה בגדול. למה אני עדיין פה? יאללה, בוא נלך. ביי ביי. ביי ביי.